איזה יופי, צילמתי את אמר פקה. יש? עכשיו הוא כביש נראה ישראלי. משהו אחר. יופי. יס! טוב, קודם כל נסעתם. טוב, כמה מילים, לאן אנחנו מגיעים, חברים? אנחנו נוסעים לתמר. אהה, מה המטרה? לפגישה של ואהבת. אנחנו נבחן את המרחב של ואהבת פנימה. לתוך היהודי, אל תוך הישראלי. איזה פגישה יש שם? ראיתי שלי את גלילי. המטרה של הפגישה שלנו עם האנשים של איתמר. ממשיכים את הקשר. למען אנחנו מגיעים. ועכשיו זאת תהיה הפגישה השלישית. ואנחנו הולכים לעשות שם חפלה על החומוס של, על החומוס של סארי, שגם עפתה פיתות עבורנו, מעשה ידיה. ואנחנו הבאנו מלון ואבטיח, וככה שיבוא לך קצת חשק להצטרף אלינו.